אין דרך לספר את זה בלי לעשות פרסומת למקדונלדס, ואם אכלתם לאחרונה במקדונלדס, אז אתם בטח יודעים שהקיוסקים נכנסים בכל העולם. ומה שזה אומר זה שאנחנו נגיע ונעמוד בתור ליד מכונות כאלה, מכונות עם טאצ' סקרין. ואז פשוט נזמין את ההמבורגר, נזמין את הקפה, נזמין מה שזה לא יהיה. הטבחים הכינו, אבל בעצם נגמרו הקופאים בעצם. כלומר, יהיו קופאים, אבל זה עניין של מעט מאוד זמן עד שפשוט המקג'ובים ייעלמו מהעולם. I don't see that happening. וזה בגלל שכל המילניאלס, כל הצעירים, כל האנשים שנולדו לקראת שנת 2000 ואילך. הם כבר גדלו אל תוך מסך מגע. אז הרבה מקג'ובים הולכים להיעלם. מקדונלדס זה רק אחת הדוגמאות, יש לכם עיבוד עבודה מסיבי, ככל שכל חברה תעבוד על האינובציה שלה בתוך הסניפים, אבל עולם אחר שהולך להיעלם זה עולם של נהגי המוניות. נעלמת קצת קצת בגלל מסכי מגע, אבל בעיקר בגלל הרבה סנסורים והרבה טכנולוגיות של רכבים חכמים, שבעצם חברות כמו אובר או כמו גט, לקנות ציי רכב, רכב ללא נהג, מה שכבר התחיל בארצות הברית עם אובר. והרכבים האלה דה פקטו עוד שנים בודדות יהיו בלי נהגים. אנשים יזמינו מהאפליקציה את המונית, המונית תגיע, תיקח אותם לאן שהם צריכים, הם שילמו עם האשראי שלהם, ושם זה נגמר, בלי בני אדם. אז אם אתם חושבים להיות נהגי מוניות, תשקלו מחדש. ואם אתם חושבים לקחת מקג'וב, אולי כדאי שתשקלו את זה גם.